שלום לכולם, אנחנו בפרק 10 של Firewatch. נכנסים למערה. איזה אווירה נעימה. הנה. עכשיו אנחנו נכנסים למקום האסור. וואדה אל. This is a big gate. יוס פלונסקי. Find the way out of the... הרגע נכנסת, למה שאני רוצה לצאת? למערה. זה היגיון בריא. אולי רוצה לדעת מה יש אחרי, ביציאה או משהו כזה. אני מניח. לא יודע. אור השמש. שם נעל, לול, אוקיי, הגיע לשם נעל, רק אלוהים יודע. זה מערה גדולה. אני איפה אני במפה? אוקיי, אז אני סתם במקומות לא ידועים. נתנו יציאה. שמח, אדוני. למה נכנסת לשם אם רצית? טראפ. זה היה מישהו והוא סגר את הגדר. ניסה לנעול אותנו. אנחנו לא שמענו, לא ראינו, אבל זה... לא רשום לי שום משימה, אז אני פשוט אלך ישר. Science homework. אוקיי. עוד משהו שאפשר לעשות עליו ריפורט? אוקיי, אני לא יכול להמשיך מפה, אז בואו נשמע מה יש לה לומר. עשינו על הכל ריפורט. סתם חופרים, אני לא, אין לי כוח אפילו לקרוא את כל זה, למה זה סתם חופר כזה. מה זה מגשפיץ? מה זה הדבר הזה? איפה זה נעלם? מה? זה ציור יפה. טוב, עכשיו אפשר להמשיך או... Report can't go. מה אני אמור לעשות פה? אני צריך לחזור, אני לא יודע מה אני צריך לעשות כל כך. אני אחזור לשם, למה אני לא מבין מה הם רוצים מהחיים שלי. לעלות חזרה, לא יודע. יש פה מסריח. זה לא אני, למה התחלכתי. אבל בסדר. איזה רון איתם? טוב. מה הם רוצים ממני? אתה לא עושה רעש? משום מה? איזה נוף. בוא נצלם לה. צלם את זה. וואו, איזה נוף מדהים. אכן נוף מדהים מדהים. קצת תקוע פה, למה אין לי מה לעשות, אבל בסדר קורה. לא, שכחתי.
מה אני אמור לעשות פה? יכול להמשיך כל כך, למה לא זה? איך אני אמור לחזור או לעשות משהו? אתם לא אמרו לי מה אני רוצה, מה אני צריך לעשות. אתה לא יכול לקפוץ. בוא נראה, יש פה איזה משהו. רגע, רגע, אני משחרר את הרגליים ואני יושב איזה שעה כבר במחשב. וואו. מה אני אמור לעשות? אני שונא את זה, לא אומרים לי כלום, לא, אין לי כוח, אני לא יודע מה צריך לעשות. מה לעזאזל? אפשר לעלות פה? עשה משהו קדימה. אין לי פה איזה שביל או משהו. מה קורה פה? חזרתי סליחה על זה. וואו, תראו, יש לי שרוחים, אז אני לא יודע מה צריך לעשות כל כך. אני חושב שאני אמשיך לחקור את האזור פה. וזרקנו, אוקיי. מה זה אתה? אתה, אני צריך אותך, אני חושב שלא. זה בדקנו, זה משחק מחשב. אופה, אוקיי. אוקיי, מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? אופה, יש לנו סימה. מה? Deeper in the cave. רגע, רגע, הקייב זה שם, לא? רגע, אופה. אתם מבינים איזה גאונים אנחנו? אבל איפה? הקייב זה לא בצד השני. אני לא כל כך מבין מה אנחנו עושים כל כך. הקייב אמור להיות בצד השני, לא? אוקיי. הולכים נכון? אני לא יודע. אני הולך לפי השביל. רגע, סטיבן, תחשוב על זה. אוקיי, הולך נכון. ידעתי את זה. ידעתי את זה. צריך לחזור למערה, ואז... חזרנו למערה הקדושה. היה מפחידה מכל. מעניין אם מישהו יסגור אותי שוב. יהיה מצחיק, הוא כזה, נופ. אני אהרוג אותך גם אם זה יהיה הדבר האחרון שאני אעשה. מה? מה? רגע, אוקיי. יאללה, קפוץ. וואו, אנחנו ממש הולכים בתוך המערה, די מלחיץ הייתי אומר אפילו, אבל נקווה שנמצא את האמת האמיתית הפעם ולא שטויות, ונגלה מי עשה את זה ולמה הוא עשה לנו את זה. מה קורה פה? נקבל אולי קצת תשובות, אבל אני באמת רוצה לדעת מה הקטע של המשחק, כי בינתיים הם לא מספרים לנו כלום ואנחנו לא ממש יודעים כלום. אלא איך הוא עומד לעלות את כל זה למעלה, אחי, אתה סתם קופץ בלי סוף, ואיך אתה תעלה את זה? בסדר.
מה זה גופה? אתם יודעים מה, אני לא אלך לשם. לא, לא. לא. איפה הראש שלך, אדוני? אל תיגע בזה. שמר אחר. למה אף אחד לא לקח את הגופה? אני לא יכול לרוץ גם. זה יהיה רגע מותח, אני חושב. ריפורט באדי. אוקיי, אנחנו צריכים לצאת מהמערה ולעשות ריפורט על הגופה. אז בואו נצא מפה. איך בדיוק אני אצא? אני לא יודע. וואו, יש פה אור השמש. אוקיי, לא יודע, איך הוא יודע שזה היציאה כאילו? מרגיש לי מוזר כזה. מה? אתה פאק? אתה צ'יטר, למה פשוט עלית? אפשר רק לעלות למשל ישר, למה זה קצת מסובך. אוקיי, יצאנו? יצאנו. פתאום יש פה מישהו. אני מרגיש שזה שיהיה פה מישהו. אני חושב יהיה פה מישהו והוא ינסה לאכול אותנו. זה הרגשה כזו. שהוא רוצה לאכול אותנו. ריפורט באדי. אוקיי. I'm so sorry. הוא אומר סליחה. אני לא יודע למה הוא אומר סליחה, למה אולי זה אולי... מי שם? אז הוא מת, בריין. מי זה? זה חבר שלו? אני לא יודע. מי זה בריין? לא מכיר אותו, אבל בסדר. קילדם, אני לא נשים את האנשים. בואו נשמעת אותם מה אנחנו עושים עכשיו, למה? אנחנו עוזבים מחר? אוקיי, בוא נעזוב. למה לא? אני אשמח לעזוב את המקום המוזר הזה. אוקיי, אנחנו עוזבים, אנחנו נעלים. פאקה פלוגנס. אני אתגעגע אליך. מה זה פלוגנס? משתמשים לשפה גבוהה, אני חושב שאני מבין דברים. וואו וואו. אוקיי, פשוט הם מדברים, אבל אני מניח שהכובע, בוא נלבש אותו. נהיה מגניבים.
חושב שאנחנו עוזבים. כן. כי אולי בגלל המוות, אולי בגלל הסערה, אני לא יודע. טוב, יאללה, בוא נראה מה זה. מעניין מה זה באמת. לא, זה בצד הזה. כן. אז בואו נמשיך. וואו, הכל פה אבק. מעניין מה זה באמת. אוקיי, לאן אנחנו הולכים? לכאן. וואו, זה רחוק, איפה אנחנו כבר? אוקיי, אנחנו הולכים הרבה. לכן זה לא צחוק, הולכים הרבה הרבה. איזה צעד זה? אני כבר איבדתי את זה. וואו, הלכתי קדימה יותר מדי. לא, זה בכלל לא. אוקיי, הגענו. הנה. מה, רגע. רשום את השם שלי ויש פה כזה דבר. אוקיי, כולו נט. מה זה האזור הזה? הוא חופר, אין לי כוח לקרוא את כל זה. יאללה, בואו נשפי בירה ונשפי. לא משתמשים בזה יותר. Thank you.
אוקיי, הוא היחיד ששמע אותנו. קוראים לו נט גודווין. הוא הכין את כל הטייפים וזה. והוא הלך למקום אחד, לא יודע. בריין זה הבן שלו. וזה המקום שהוא היה שומע אותנו. אז הוא מי שהיה שומע אותנו, אני לא יודע לאן הוא נעלם האמת, אמרו שהוא נעלם. בריין היה בן איבק פוינט. אוקיי, צריך להגיע לשם איכשהו. אם אני הולך ככה, לאן זה מוביל אותי? אין פה מקום ללכת. צריך לחזור אחורה, שיש פה משהו. אוקיי, אז איך אנחנו עכשיו מגיעים לשם, זאת השאלה. אנחנו חוזרים אחורה פה קצת. אוקיי, אנחנו צריכים לחזור אחורה, ללכת ככה, ואז זה אוקיי, אוקיי, הבנתי. הכל מובן, הכל מובן. אולי אפשר ללכת מפה? אם אני הולך מפה, לאן אני הולך? נלך מפה ונעשה כבר את הסיבור. עדיף שנלך לעשות סיבור, נלך בראש שקט. אפשר ללכת מפה בכלל מה אני... זה... עדיף שייכת, נשאר משנה. אוקיי, בוא נלך. קדימה. זה יהיה פרק ארוך, אני חושב, אני חושב שאנחנו כבר בפרק ארוך, זה, אני חושב שזה כבר יהיה הסיום, אז אנחנו נעשה, זה יהיה פרק אחרון היום. רציתי שיהיה שעה של פרק, אבל יהיה פרק ארוך. כי זה מגניב פרקים ארוכים. אוקיי, בוא נבדוק מה. אם אנחנו נלך מפה, מה יקרה? אוקיי, בוא נלך מפה ונראה מה קורה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, נצטער על זה. אם נלך מפה, מה קורה? אוקיי, לפה אנחנו צריכים ללכת. טוב, טוב מאוד. זה איתי זה, כעבור שעתיים, כעבור שלוש, כעבור ארבע שעות, כעבור חמש שעות, אוקיי. ואנחנו? עכשיו אמור להיות פנייה דרסטית. לא, אתה צריך שכת, אתה מגיע באותו מקום בסופו של דבר, אז... היה לי הוא הרג אותו, או רק ת... אני חושב שהוא ראה את הבן שלו מיד, הוא פשוט התחיל להשתגע בסלנות, כאילו שיגע לנו את השכל, כאילו. אין אני הלכתי, באמת. איך אפשר לפנות? נזכור עכשיו יש פנייה. אופה, איזה קפיצה אחי, תותח פלצת.
מה, מה קורה? אמרתי לחכות, שתחכה לנו. ביקשתי שתחכה לנו. הנה, אמר שתחכה, תודה רבה. באמת, מה ביקשתי? שתחכי לי? אחרי כל מה שעברנו ביחד. כן, אנחנו הולכים בסדר, אנחנו נמשיך. אוקיי, אנחנו מתקדמים. איך היא הגיעה לשם כל כך מהר, כאילו? מוזר. בסדר. אנחנו מגיעים. קדימה. להליקופטרים. לברוח מהמקום המוזר הזה. אז איפה אני? לא הלכתי בדרך הנכונה, לא. פייל. מרגיש שזה כאילו מרוץ נגד הזמן, אבל זה, אני יודע שזה לא, זה לא הזמן, אבל לא יודע, פשוט מרגיש לי כזה. כאילו אני צריך למהר, בגלל ש... אם אני לא אמהר, אז משהו רע יקרה, אבל... אני יודע שזה. איפה אני, נו? איך אני מגיע לשם? חזרתי, משהו פה הזוי, אני לא מצליח למצוא איך מגיעים לשם, שזה מאוד מעצבן אותי. אני חושב שאולי מפה בוא נבדוק. כן, אני די בטוח שזה מפה, אז בוא נעלה. מצוין, אוקיי, בוא נמשיך. זהו, איפה המסוקים? הליקופטר. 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 לא שלא פה. נכון? צודק. קדימה, נו, הוא עושה הכל בסלום מושן. אופה, מסך שחור. מה יקרה פה? בוא נראה. זה המקום שלה. אנחנו מגיעים, אנחנו הולכים למקום שלה, איזה מגניב. איזה, וואה, נשבע מקום שלה יותר מגניב, זה היה כזה, זה על הר ו... אני מרגיש יותר בטוח.
איפה היא? איפה את? איפה אני בסיפור? הגעתי. אוקיי, בוא נצא. אולי לא צריך להיות פה. אולי מחכה לנו בחוץ. אני לא יודע מה קורה פה. אבל הערפל נהיה חזק יותר. ומשהו פה נהיה מוזר יותר. מה אני צריך לעשות? הנה זה שלנו. הגעתי, מה אתם רוצים? מיוס. אין פה שום מקום ללכת חוץ מפה, אז אני פשוט לא יודע. אולי נלך מהצד מפה, אולי יש פה משהו. אין פה כלום. מה אני צריך לעשות? אני לא מבין. נכנסתי. בלה בלה. זרוק את זה, לא אכפת לי. הופה! אוקיי. בואו נראה. תשע שאני מוכזב שהיא לא פה. כן, אז אמרתי לה שאני מוכזב שהיא לא פה איתי, כי היא אמרה שהיא תחכה. הם חופרים על התאמן גרסאות וכאלה. ניסתה לצייר אותי פה. לול. אמרתי לה שתבוא איתי ביחד, איפה שאני גם. ואז אין לה משהו. מדברים על זה כאילו, יכול להיות שזה סיפור אמיתי, לא יודע, כאילו אין לזה משהו לא הגיוני.
הם חופרים משהו מפחיד. אני אומר, יאללה, מזל טוב. יאללה ביי. קדימה הליקופטר, קח אותי החק. צריך לצאת? בוא נצא, יאללה. הליקופטר אני בא, אל תברח לי. לא מאמין שהיא לא חיכתה לי. מי? אני? אחרי כל השונים שלנו ביחד, מטילדה. איך קוראים לה באמת? טוב, הנה המסוק. צריך לשים מוזיקה מרגשת ברקע, אבל אין לי תקציב, אז אני פשוט אשאיר לכם. לא נתן לה שלכם, אני לא אעריך את עצמי, אבל... אני בא! החוק. גו הומה. תודה הנשמה. נצלת, איפה היא? מטילדה, את פה, סדה. תשים, הרחקנה מפה. לא חוזר, מסך שחור. אחרי נו ציפינו למסך השחור. ככה נגמר. חבש, אני ממש רציתי לראות אותה. סקרן אותי בטירוף לדעת איך היא פאקינג נראית. אבל כנראה שלא נדע איך היא נראית. כנראה שלא. המתח, לא חושב שתהיה משהו מגניב כזה, היה פחות, אבל... סעד. ואני מניח שזה יש איזה אולי איזשהו קאצין מגניב בסוף, נפגשים, מתחתנים, לא. פוטו! בואו נראה את הפוטוס. יור פוטו. נו, איפה הפוטו? אני צילמתי. מה אין לי... רגע. בוא נראה. יש פה את התמונות שלי. אחי, זה אפור. זה כל הוורודים האלה. הופה, הנה התמונות שצילמתי. הנה התמונות... צילמתי את זה? לא נראה לי. כן, זה התמונות שלי. וואו, איזה מרגש זה. די, בטח יש... סיסי ג'ונס. אני אזכור את השם הזה. טוב, תודה שצפיתם. פרק הבא, איזה פרק הבא, אבל בסדר, ויאללה בואי.